אני הולך עכשיו לבנק, לבנק מזרחי, ואני מושך 3,000 שקל, ואני צריך להוצאות שיש שם. יש לי זכות חתימה, הרי את נתת לי את הזכות, נכון? את לא צריכה לחתום על שום דבר. את מבינה, יש לי הוצאות, אני צריך למשוך כסף. אני לא צריך שום טובות מאף אחד. אם הם לא יסכימו לתת לי כסף, למרות שמגיע לי, אני לא מתווכח איתם בכלל. מחר, העורך דין מתחיל לטפל בכל העסק הזה. בסדר? את מבינה את הבעיה של זה? הם יכולים להגיד לי בחשבון שלך לא לקחת כסף? כן או לא? מי עוזר לך בכל? מי עושה את הכל? מה? יפה. אז למה אתה צריכה? אני צריך את החתימה שלך, וגילי אני צריך את החתימה שלך, שאת סומכת עליי והכל? איך עוד נשמע דבר כזה? זה גם מעליב, פוגע בי. את מסכימה שזה לא בסדר? מה? מי הם יגידו? זה הכסף שלהם, זה הכסף שלך. מה? בסדר, אני הולך לבנק. את תשמעי רק בזה, אני אחזור עוד מעט, אחזור אלייך, בסדר? אוקיי, אמא, אז נתראות. תדבר בטוב, לא ב... אני אדבר בטוב, אני חייב להם משהו, זה הכסף שלך, זה הכסף שלהם. הם מתנהגים כמו גנבים. הם יגידו לי מה לעשות? את מסכימה שזה לא בסדר? את רוצה, נכון, אני עוזר, הכל עולה. בסדר? טוב, אמא, אני עוד מעט חוזר. אני עוד מעט חוזר. לא הרבה זמן. להתראות.